רבותיי, התורה אומרת שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. המצווה הפשוטה, מינוי דיינים. אנחנו עם ישראל צריכים לדון על פי דיני תורה. בכל מושב יהודי, בכל עיר, בכל עיירה, צריך להיות בית דין שפוסק על פי תורה. באו בעלי המוסר ואמרו דרך דרוש. בכל השערים שיש בגוף צריך למנות שופטים ושוטרים, לראות מה האדם מוצאים מהפה, זה השוטר, זה הפה, השפתיים, והשכל הוא המנהיג אותו. ומה לראות, מה לא לראות? זה העיניים, זה גם שער. מה להריח, מה לא להריח? הדבר הכי קשה, זה השער של האוזניים. לאוזניים אין כמעט שערים. התורה אומרת, תיזהר, האוזן נכווית תחילה מכל האיברים. ככה אומרים חז"ל במסגת כתובות דף א', האוזן היא הכי פגיעה. מה זאת אומרת היא הכי פגיעה? אדם שומע דברים, הוא מתרשם מדברים. אתם יודעים שדיין, אסור לו לשמוע צד אחד מבעלי הדין לפני המושב בית הדין. למה? כי הוא מתחיל להשתכנע. אתה שומע דברים בחדשות בצורה מזויפת, אתה משתכנע, אתה בטוח שזאת המציאות. אומרת התורה הקדושה, שופטים תיתן לך בכל שעריך, בכל השערים, ישפוט... את היכולת מה לשמוע, מה לא לשמוע. לבחור מראש איזה ערוץ אני שומע, איזה חדשות אני שומע, זה תלוי בך. הייתי מצליח לשמוע את החדשות מפי ישעיהו פרק מ'. נהמו נהמו עמי יאמר אלוהיכם. אה, אה, איזה פסוקי נחמה. זה הפסוקים שצריך לשמוע. כה אמר השם זכרתי לך חסד נעורייך אהבת כלותייך, לכתך אחריי מדבר. אלו החדשות. אני אשביר ולא אוליד, אמר השם. הקב ברוך הוא יביא אותנו למצב של משבר ולא תהיה לידה? ודאי שתהיה לידה. הגאולה שאנחנו עומדים בה היא חד-כיוונית, מתוך המשברים למרחב יא. שערים תיתן לך בכל שעריך. שלום, שלום.